אני אתן לך דוגמה על... ממשהו על... שמעסיק גם אותך, וזה עניין השירות הצבאי. כן. אני הרי אה, אה, הובלתי, מוביל את המאבק הגדול על הגיוס לכולם. הגרסאות תמיד, זאת אומרת, יש, כרגע זה החוק של מערכת הביטחון. מה שקורה הוא שאתה אף פעם לא מצליח לנהל את הדיון. אני, אני, אני אומר, צריך להתגייס כי יש חוזה חברתי, כי זה משהו מאוד בסיסי ביחסי בין מדינה לאזרח. זה משהו מאוד בסיסי בשוויון מול, מול החוק. אם הבן mm. שלי יושב בטנק, מה פתאום שילד אחר ישוחרר כי יש לו מפלגה שמסייעת לו להיות משוחרר? יש פה עולמות שלמים, mm. משפטיים, חוקיים, אבל בעיקר החוזה החברתי של מה, מה זה להיות אזרח ישראלי. התשובה לזה היא, אומרים לפיד, שונא חרדים. עכשיו, אין לי מה לעשות עם הטיעון הזה. אני, כן, לא, אני, אני, אני כתבת לא. מאמר, בהחלט מאמר יפה ראיתי, שפורסם mm -hmm. לח... כן. עכשיו עכשיו כן. בגלוס. אני בכלל, אני כתבתי הרבה מאוד, וכמו שאתה אומר שאנשים חושבים שהמאמרים שלהם חשובים, אני חושש לומר שהם לא כל כך, כי עובדה היא שכתבתי בלי סוף, ואני לא יודע אם הייתה לזה השפעה בכלל. אני חשבתי שצריך להתמודד עם הנושא הזה רק בהיבט, קודם כל, בהיבט הכלכלי. זאת אומרת, בכלל צריך לראות מה התרחש כאן. בזמן שבגין עלה לשלטון, ב-77', החרדים היו אחוז, אני לא יודע, חמישה אחוז באוכלוסייה או משהו כזה, אחוז כן. אפסי, ופתאום המספרים צמחו בצורה אדירה. ומה קרה כאן? אז אחד ההיבטים של העניין הזה הוא ההיבט הכלכלי. לשירות הצבאי יש מש... משמעות כלכלית אדירה. אם אדם משרת שלוש שנים בלא שכר, יש לזה משמעות קודם כל לגבי... ארגן שלוש שנים של שכר, שזה מאות אלפי שקלים. הרבה פעמים זה יותר משלוש ארבע שנים, כי חצי שנה לא מגייסים אותו וכולי. אז אנחנו מדברים, שהאדם, שהעניין הזה של גיוס, מדובר פה בכך שאנשים צעירים בעצם משלמים למדינה מס של מאות אלפי שקלים, בשעה שמי שלא משרת, לא משלם את הפטור מהמס הזה. התוצאה של... מיסוי מפלה שכזה, היא כמובן התוצאה הטבעית, פחות משרתים ויותר אנשים מש... אה, לא משרתים. Mm -hmm. זו תוצאה טבעית של האפליה אה, הזאת. תוצאה נוספת, אגב, זה בזבוז כוח אדם בצבא. כאשר, כאשר משהו הוא בזול, עולה פחות מהמחיר שלו, אז הצבא פחות, פחות רגיש לעניין הזה. ולכן, ועכשיו, קשה מאוד, בינתיים נוצר מצב שמספר החרדים גדל, להערכתי, במידה רבה, בגלל הפטור משירות צבאי, כאשר כל מיני חוגים... שהם נניח דתיים שלא היו ממש חרדים, אבל על הגבול של החרדיות. מצאו שנוח להיות יותר חרדים. זאת אומרת, זה יצר כוח משיכה לחרדיות. וככל שהמספרים גדלים, ככה קשה יותר להתמודד עם זה בכוח. לגייס מאות אלפים שלא רוצים להתגייס, ושהרבנים שלהם, המנהיגים שלהם אומרים, אתם צודקים שאתם לא מתגייסים. אתם צודקים. אז קודם כל הצבא לא רוצה לגייס. או לא רוצה לגייס בצורה כזאת, וזה נהיה קשה מאוד. ולכן הפתרון חייב להיות כלכלי. או בכל אופן, זה צריך להיות מרכיב מרכזי. אני חושב שאתה העלית את שכר חיילי שירות אחו. חובה, אבל התחושה שלי היא שזה לא מספיק. ונדמה לי שגם השר כחלון לא העלה במידה מסוימת, זה, ועדיין... זה תהליך מתמשך, זה יחזר שטרן הייתה לו צעד אבל, לא אבל הפער, כזאת. הפער עדיין, בין מי שמשרת לבין מי ש... לא משרת, הפער הכלכלי הוא אדיר. והפתרון, ואולי וה... אני עוד אוסיף, שמי שמשרת ומאבד שלוש או ארבע שנים, ההשלכות של זה על השכר שלו נמשכות עשרים שנה. כי האנשים עולים לאט לאט בשכר, עד גיל ארבעים או משהו כזה, במשך כל השנים האלה הוא בפיגור של כמה שנים לעומת אחרים. אז אני לא עשיתי את החשבון, אבל... כל מי שיעשה את החשבון יראה שמדובר כאן בסכומים עצומים. אני רוצה לתת לך טיעון נגדי. ולכן, בסדר, אבל לכן ההתמודדות תהיה, זאת אומרת, ככל שהשכר יעלה, ומשך השירות יקוצר, ואגב, יש קשר ביניהם, ברגע שתעלה את השכר, גם השירות יקוצר, אז הבעיה הזאת תהיה פחות אקוטית. אז אני אתן טיעון נגדי משתי זוויות. אחד, צריך לזכור, גם עכשיו תקציב הביטחון הוא בערך 70 מיליארד שקל, זה יהיה אירוע לא פשוט. אבל לי יש טיעון מקדים ברמה הערכית. אני חסיד של נושא צבא העם, לא רק בגלל שזה נקודת האחיזה הכמעט האחרונה שלנו בכור ההיתוך הבן גוריוני, אלא גם מפני שזה הרגע האחרון שבו אנחנו אומרים לילדים של הנכדים שלנו, אתה עושה משהו לא בשביל עצמך. אתה עושה את זה לא בשביל לקבל כסף, אתה עושה את זה לא בשביל... כדי שזה ישתלם לך בניהול הקריירה שלך. אז זה כן, אני, אתה אומר, אני הסתכלתי בעינייהם של שני בניי ואמרתי להם, אתם הולכים לשרת בצבא, זה נקרא לשרת, כי זה משהו גדול מכם. מדינת ישראל, המדינה הזאת, היא דבר גדול מכם, היא מטרה שלשמה לא רק שלוש שנים, אדם עלול להקריב גם את חייו. והרעיון שאנחנו צריכים לבנות איזה סקאלה שמשלמת להם על פי התרומה שלהם, מבטל בעיניי את הרעיון של התרומה עצמה, של הדבר הגדול ממני. ברמה הערכית... קשה לי עם מה שאתה מתאר, מפני שאני רוצה להגיד להם, כן, לא משלמים לכם. כן, זה, אתם לא עושים את זה בשביל עצמכם. אתם עושים את זה בשביל משהו גדול מכם, ואתם תראו שלאורך כל חייכם אתם תגידו, כששירתתי בצבא, מפני שאתם תזכרו את זה בתור הרגע המפואר בחייכם. זה, זה, וזה כמובן צריך להגיד גם לחרדים. כן, אבל קודם כל... אז אתה אומר להם את זה, גם, גם כשמשלמים להם, ולא אמרתי שצריך לשלם שכר מלא, אבל רק שכר הרבה יותר גבוה, זה כבר, זה כבר ישפיע, גם כשאתה אומר להם, עדיין זה בכפייה. משום שאתה לא אומר לו, יש לך בחירה, אתה תתנדב, אלא זה בכפייה. אז לומר לבן אדם, אתה מוכרח ללכת לצבא, כי חשוב ש... זהו, זה... זה אני, נכון חובה, שקשה לי להגיד לו את זה. שירות חובה לא, לא מתיישב עם הרעיון הזה. אגב, המון בני נוער מתנדבים לאלף דברים. יש כאלה שמתנדבים לשנה שירות לפני הצבא, וכל זה דברים, דברים נפלאים. אבל לבוא ולומר, להתייחס לצבא, ולהגיד זה שלוש שנים, וכל השלוש שנים או שנתיים וחצי, וכל השנתיים וחצי זה הכל למען העם, בלי שכר, כשמישהו אחר, בייחוד כשאנחנו מגיעים למצב שבסך הכל מסרטים בצבא כ-50 אחוז. Yeah. כן. אז זה כבר, <אז זה מאבד את זה המשקל שלו. אבל זה נוגע של... בחלק הראשון של, של דבריך, שלגביו אני כמובן מסכים. הטיעון הערכי נתקל בקיר כשהמדינה משחררת עשרות אלפי צעירים, כן. רק ו... בגלל... אבל, כוחם Alors, הפוליטי. בסוף זה בגלל פוליטיקה. זה בגלל פוליטיקה, אבל אנשים אחרים גם, בין, בין אם הם משתמשים בזה כתירוץ, ובין אם הם מסיבות אחרות. עובדה היא שה... כל השתמטות מגונה בעיניי, כמובן, חילונית עודדתית. חילונית עודדתית. יש הבדל שההשתמטות החרדית, ואין לי מילה טובה יותר, עם כל הרצון שלי להושיט יד, ההשתמטות החרדית היא מאורגנת. היא מעשה פוליטי. ההשתמטות החילונית, אני אומר שוב, אין דבר יותר מגונה מאדם בריא שמשתמט ואומר שמישהו אחר ילך למחסום. אבל זה מעשה ספורדי. זה החלטה אישית רעה. אם מישהו לא יכול, לא מתאים, זה משהו אחר. אני רואה קושי בעניין הזה של התנדבות, שזו התנדבות כפויה. אם אתה אומר, תתנדב, תתנדב, אז יש אנשים, כאמור, מתנדבים. אבל עכשיו אתה אומר לו, גם תתנדב וגם לא תקבל תשלום, זה נראה, לי, אני, נראה אני... לי... ואני חושב שחלק גדול מהבעיה באותו רגע שהשכר יעלה בצורה משמעותית, אז קודם כל הפער בין משרתים ללא משרתים, מבחינה כלכלית, יצטמצם בצורה משמעותית. אתה תראה הרבה יותר אנשים רוצים לשרת פתאום. זה גם כן, כן תראה. והדברים, ופתאום תראה שהצבא לא רוצה לקבל אותם. אתה תראה שביון הצבא אומר, אה, לא שווה לי את המחיר. אני, אם הדיון הוא זה... כלכלי, אתה צודק. אני רק טוען שהדיון אינו כלכלי. הדיון נמצא, מתחיל ממחוזות אחרים לגמרי.